קרה, תושבי שכונת התקווה במצוקה קשה, הם מספרים על תופעות של גניבה, שוד ואונס שעושים הפליטים מאפריקה. פשוט זוועה, אנשים כאלה חייבים להיות בכלא ולהרבה זמן. רונית, ממך לא ציפיתי לתגובה כל כך חריפה. אין ברירה, אלחנן, רק ככה תושבי שכונת התקווה ילמדו לקח ויפסיקו עם הגזענות הזאת. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמדווחת לכם הכל בזמן אמת, כדי שלפחות משהו יהיה אמת. ונפתח בכמה ידיעות. אנשי ארגון רופאים למען זכויות אדם דורשים להוציא את יגאל עמיר מהבידוד, כיוון שלדבריהם נידון למאסר עולם ולא לדיכאון. במפלגת העבודה הביעו הבנה לדרישה מתוך היכרות עם מצוקתם של אנשים בודדים, שאף אחד לא רוצה לדבר איתם. חוקרים גרמנים הצליחו להשיב את ראייתם של שלושה עיוורים באמצעות שתל רשתית. כעת מנסה הצוות לאתר גם בישראל מועמדים מתאימים הזקוקים להשבת הראייה. בחצר הכנסת זוהה השבוע אורח בלתי צפוי בדמותו של דורבן לבקן. יושב ראש הכנסת רובי ריבלין הסביר, לא שמנו לב אליו בהתחלה כי הוא הפנה לכולם את הגב, ניסה לפגוע במי שהתקרב וחפר ללא הפסקה. חשבנו שזה שאול מופז. הממשלה טרם אישרה את ההקפאה המחודשת לשלושה חודשים. מה יקרה אם אכן נסרב? שלום לכתבנו לענייני הפחדה. זה טוב. כדאי שתתאמני קצת בצעקות פחד. אולי זה יעורר קצת את ארני העולם ואחדים יצליחו לשרוד. אבל למה? מה כבר יקרה אם לא נקפיא את הבנייה? הגרוע מכל. שאני לא מעז לדבר עליו. מה, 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 חורבן כלכלי? חורבן כלכלי. את מתכוונת למצב בו הכל מתמוטט ונותרות רק כמה חורבות שעליה מסתובב חתול מוכר רעב ומיילל באומללות קורת לב. זה מה שיקרה? לא. גרוע מזה. רעידת אדמה? רעידת אדמה. אנשים נקברים תחת ההריסות כאשר האדמה פוערת את פיה ובולעת את כולנו חיים כשרת לשונות אש שורפות את מה שנשאר. אוי ואבוי, זה מה שיקרה? הרבה יותר גרוע. מה יכול להיות יותר גרוע? מלחמה. אדום. מחלות איומות, אנרכיה, הרס, טבח, קבוצות חמושות מסתובבות בדרכים לבושות בשחור על אופנועים, מוטנטים אומללים, קרועי איברים תפסים מחסה במורת אכבר ראשי מזדמנת. מחרסמים בשארית כוחותיהם לחם אבש שהצליחו לגנוב מכלב שוטה ונגוע בקרינת גשם שחור. הייתם מתים. נבנתם. מלחמה מתים. לא, זה לא מה שיקרה. אז מה יקרה אם לא ימשיכו את ההקפאה? תגיד לנו בפנים! מחירי הדירות ירדו, המסע ומתן יימשך, וארצות הברית תוותר ותלחץ על הפלסטינים. אז מה? ואז! זה יקרה. הנורא מכל. סוף העולם. קץ האנושות. לא. ביבי ייבחר שוב. ביבי ייבחר. ביבי, היידה ביבי. יאללה, יאללה יא ג'מיל. עיניים עלה יא ג'מיל. מוכן? ثلاثة اثنين واحد هو اكشن بشم القران القدوس انا يوتسى بسمحه واوشر لاكريفت جوفي لمان رجع عواد لا تمشيك تمشي لما رجع لما انا רוצה קודם לרכוש סקלה אתה רוצה לרכוש מה סקלה زي حشوف لمان عتيد عام فلسطيني בן אדם צריך להתפוצץ משכיל. אתה לא קורא עיתונים? הפלסטינים הם העם המשכיל ביותר בעולם הערבי. לכן אנחנו כל כך תרבותיים. וואלה, האמת שאני... אם אנחנו מדברים ככה, אני חשבתי תמיד שצריך לרצוח יהודים בצורה קצת יותר תרבותית. אני חושב שאתה מעלה את הנקודה. איפה אני יכול לשבת וללמוד בראש נקי? אני עורף... אוניברסיטה של עזה. לא, מלא קיצוני.
אוניברסיטת תל אביב. לא, מלא קיצונים. אני צריך מקום שקט עם תנאים והרבה זמן בנוי, שאני אוכל לעשות את הבעיה שלי בלי הפרעה. כלא שטה. וואלה. וואלה, כלא שטה, אגב. זה רעיון. וואלה. וואלה. מסמך סודי של ה-CIA חושף כי ארצות הברית אפשרה הגירת נאצים לשטחה בתמורה למידע מודיעיני על גרמניה. מהבית הלבן נמסר, אנו מקווים שישראל לא כועסת, אחרי הכל אנו מאפשרים שיהיה ארוכה בארצות הברית גם ליהודים בעלי מידע מודיעיני. שר התיירות סטס מיסז'ניקוב הכריז בכנס תיירות בירושלים שהוא מקדם הקמתו של קזינו בישראל. השר הוסיף, אני מאמין שכבר ב-2013 יוכלו הישראלים להמר באופן חוקי. הלו, סלאם עליכום. יס? אסקיוז מי, יו לוק לייק פלסטיניאן, אנד איף יו דונט מיינד מי, איי ווד לייק טו סיי דאט איי אם סורי. אוקיי. פור דה נכבה. אוקיי, תנק יו. אנד דאט איי ריספקט יו. איי ריספקט יו דה ווי the way you grow sheep, the way you grow tomatoes, you know, you are connected to the soil, you understand the land, you know. Okay, you know, wait here. I bring you coffee with the L, you know, for the I cooked it here. Take I cooked it. Have some, drink. I cooked it on a medura. So you feel like at home, you know? I also like El. We are very much alike, you and me. Din hada. Ah, na'arif, bitah khod ahad ma kana nahla shaf. Yalla yalla, udrub. Okay, wait. Okay. Okay. Salam. Okay, salam. Salam alek. Okay. You forgot your Swedish key. Okay, I will save this as a symbol for opening the heart between the two nations. נדיבות מזרחית. זה יופי. אריק שרון הוחזר השבוע לביתו. ועד מפוני גוש קטיף שלח את ברכתו למשפחה ואמר, אנו שמחים שלפחות איש אחד כן חזר הביתה. נסיים בידיעה משמחת. אנשי שלום עכשיו גילו אזרחות טובה וסחרו מטוס כדי לפקח על מצב הבנייה היהודית ביהודה ושומרון. אנשי הארגון אמרו כי הזדעזעו לגלות שהמתנחלים השלימו תוך זמן קצר את כל מה שעוקב בהקפאה ואף הוסיפו אלפי יחידות בלתי חוקיות בבנייה פרועה. הארגון ביטל את ההודעה לאחר שהתברר שהם טסו בטעות מעל אום אל פחם. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. עיתונות אמיצה.